תושר, ברוך הבא. אבל שלא תחשוב שאלו החיים בהייטק, אבל זה לגמרי החיים בפינטק. כן, אה? אז מתי אתה בא לעבוד ברפיד? הרי לא נראה לי שאתה רוצה אותי איתכם. אין משולש. תחו עיניים, קבלו. אה? וואו. יואו, סושר, עוד פעם, תעשה לנו טובה, תחזיר את המשולש, הולך לנו כל יום עובדה. צודק, תביא לי מישהו יותר טוב ממך. סגור. סקאזי, אתה מלך, תודה, אני חייב לך. אתה רוצה שאני אעיר לך אותם? לא, לא, אח שלי, יש לי את הטרק בשביל זה. סבבה. תהנו. ברוכים הבאים לתהליך הגיוס של רפיד. זה הולך להיות יותר מאתגר מראיון בזום. זה יהיה יותר מורד עצבים, מראיון עם VP שמתגעגע לקוד וחופר לך על דיזיין פאטרן. זה הולך להיות יותר מרגיז מלגלות שהחליטו להוסיף לתהליך עוד שלב של לייף קודינג. אוח, זה נורא. זה יהיה פחות מבאס ממכתב דחייה גנרי שלא עברת, אבל לשמור את הפרטים שלך במערכת. אז שיהיה בהצלחה. אתם תזדקקו לה. תפתח באיזה עמוד שאתה רוצה, תצביע על איזו בילה שאתה רוצה. אתה מצביע על קראפטמנשיפ. איך עשית את זה? קראפטמנשיפ. ביי. שעה 5, טלפון מספורט. מה הם רוצים? תכתבו. מי כתב הם בטח רוצים להגיד שבת שלום? אתם בחוץ. אתם צריכים לכתוב קוד שמקבל את הרשימה הזו ומשכפל את התוכן שלה כך שאותן ספרות יופיעו פעמיים ברשימה. קלה קלות, אה? תתרכזו. תקשיבו לקול שלי. לאט לאט הקוד שלכם יתארך. נלחצים, זה מלחיץ. איזה לקוח אסטרטגי שאמר שהוא לא חותם ממנו את הפיצ'ר. חייבים לעשות דיפלוי בחמישי. אתם כבר מדמיינים כמה תגובות הולכות להגיע בפול ריקווסט. אוקיי, יצרו! תראו לי את הקוד שכתבתם. בוא איתי. בבקשה, הנה האיש שלך. מני? טוב אתה! איך עשית את זה? זה מני, הוא כבר עובד אצלנו. מה באמת קורה עם הגרסה, מני? למה היא מתעכבת? איזה גרסה? אני כבר יומיים לא עובד, הוא חטף אותי. כבר חוזר. אוקיי, מני כבר עובד ברפיד, זה לא משנה. תכתבו בבקשה כמה משרות מחכות לכם באינבוקס, מספר ה-Private Repositories שיש לכם בגיט-האב. תרשמו כמה פעמים יצא לכם להגיד מוזר, זה עבד פצצה בלוקל. מה מספר הקילו שעליתם אחרי האקאטון, ומה מידת הנעליים שלכם בסנדלי שורש. יש? מי שמופיע אצלו אחד המספרים שאני מכריז, הולך הביתה. 52. 61. 70. 79. 22. לא. 22. 64. התקבלת לרפיד, מזל טוב. תגיד, אתה אוהב יכטות? 52, 61, 70, 79, 64. תשמע, היה לך בג. כן, אה? תגיד, הקסה אתה מכיר? מכיר. בוא ננסה להפוך את זה למשהו יותר קרי. זה וואי, נכון? זה, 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 זה קר. זה, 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 זה. איך אומרים אצלכם בהייטק? זה לא בג, זה פיצ'ר. סושר, שיחקת אותה. אין לי מילים. אבל עכשיו אני רוצה שתביא לי... אל תגיד לי. אתה רוצה שאני אביא לך את השף הכי טוב, נכון? תגיד לי, סושר, אתה בסדר? מה הבאת אותי לפה? אני ירושלמי, אני שונא ים. אבל הם רפיד. טוב, אני אנסה את פזה לבק אולי.